הכל שבגנך כמו לחום שבגני הבוקר לשמאל לך כל הפקז שבידי הלימון שלך הוא פרי והוא מוכן אצלך ביד אצלי במחסנית הם מוכנים אחד אחד תמיד תחסם בהרבה סעקים של חול בים מושך קסדה מן הבוקר של לסבור רצית שנשמעתי איתי יצורה לאדם בארץ לי במחסנית שמוכנים אחד אחד
Mm-hmm.